המילת מפתח עם כל יזם זה ROI, Return on Investment. הם חייבים לעמוד בתקציב שלהם, אוקיי? הם רוצים לראות כמה לקוחות בסופו של דבר הם השיגו, מה הנפח של זה, ושמעכשיו שמה שאנחנו עושים באמת יניב להם את התוצאות, וירשים את המשקיעים שלהם. זו הייתה אפרת שלם, יזמית אימפקט, מומחית שיווק וניהול מוצר, והיא איתנו כאן היום בפרק. אתם יודעים איך הגעתי לכאן היום? אני אספר לכם. בקורקינט של ברד. ואיזה יופי של חוויה זאת. הקורקינט נותן לי מלא ערך, הוא מהיר, הוא כיפי, הוא יעיל, ולפעמים אני שואלת את עצמי, אוריאן, למה את פשוט לא קונה לך אחד? מצד שני, לקנות זה אומר להטעין, זה אומר לסחוב ממקום למקום, לפחד שיגנבו אותו, וכמובן, ההשקעה הכספית הראשונית. ובואו, כולנו יודעים שאני לא בן אדם שמחויבות באה לו בקלות. ושוב המחשבה לרכוש אחד נגנזת. ובתכלס אני משתמשת בברד כקורקינט as a service. והדילמה הזאת של אם לקנות או לשכור, היא דילמה שנתקלים בה יזמים רבים בבואם להכניס פרודקט מרקטינג לחברה. ובנושא הזה יעסוק הפרק. בתקופה הזו שפרודקט מרקטינג is a buzzword, וכל חברה או יזם מבינים את הערך שבאיוש התפקיד בשלבים מוקדמים של החברה, אבל לא תמיד יכולים להרשות לעצמם, נולדת תת קטגוריה חדשה. פרודקט מרקטינג is a service. ובתכלס, קונסולטינג. הפרק הזה רלוונטי לא רק למי שמתלבט עם להיות פרודקט מרקטינג יועץ או שכיר, כי ניגע היום גם בממשקים עם סוגי פרסונות שונים, עם סטייק הולדרים, ואיך ליצור אימפקט ביזנסי מ-day one, וגם כמה טיפים של עשה ואל תעשה. במקביל, הפרק יהיה בעל ערך רב לצד השני של המטבע, ליזמים, למנהלי המוצר או השיווק ששוכרים ייעוץ. נענה על שאלות כמו מה הדרך הטובה ביותר לעבוד עם פרודקט מרקטינג כיועץ חיצוני, איך להתאים התמחות פרודקט מרקטיאלית לשלב בו החברה נמצאת, להזדמנויות הספציפיות שלה והחסמים בהם נתקלתם עד כה. אז הנה אנחנו מתחילים. הפממיה. דברים שבין אדם למוצרו. שיחות על פרודקט מרקטינג וכסף. נמצאת איתנו כאן אפרת שלם, יזמית אימפקט ובעלת ניסיון רב בייעוץ פרודקט מרקטיאלי לחברות. אפרת, תציגי את עצמך. אז נעים מאוד, עשית עבודה טובה בלהציג. אז כן, אז אני יזמת אימפקט ומומחית שיווק במוצר טכנולוגי, וגם בחצי שנה עבדתי על המדריך הקומפקטי לשיווק מוצר טכנולוגי, שזה חלק מהערך המוסף שלי, ואנחנו נחזור לזה אחר כך. ב10 שנים האחרונות הייתי גם יזמת וגם שכירה, ועבדתי עם חברות מהרבה מאוד תחומים, כמו AI, Big Data, Cloud, Micro-Mobility, גם היה סקוטרים. כן, ועבדתי גם ב-B2B, גם ב-B2C, גם ב-B2B2C, וגם היה לי סטארט-אפ של מובייל קומרס. כן. Sounds like a lot. אז אני רק אציג את עצמי, וככה נתחיל לצלול לנושא. אז נעים מאוד, שמי אוריאן אבינר, ואני מייסדת שותפה של הפממיה. יש לי ניסיון של מעל עשור בהייטק הישראלי, בעיקר בתפקידי ניהול מרקטינג ופרודקט מרקטינג, בחברות B2B ו-B2C, וגם אני חוטאת בייעוץ לחברות סטארט-אפ, ולכן הנושא הזה אישית מאוד מעניין אותי, ורציתי לגעת בו, בגלל שאני מרגישה שיש באמת איזושהי הזדמנות היום בשוק לאנשים להתחיל לעבוד בזה או להשתפר בזה, וגם לחברות עצמם שרוצות לשלב כמה שיותר מוקדם פרודקט מרקטינג, בשביל לחסוך לעצמם לתקן דברים בדיעבד. כן. אז נשמע שוב שעברת כברת דרך לא קטנה בפרודקט מרקטינג as a service, ומבחינתי לקחת את זה to the next level, ובגלל זה גם היה לי מאוד מעניין להביא אותך כאן היום. תודה. יצרת ממש חומרים מרקטיאליים ופאנל שלם, שניגע בו בהמשך, כדי לייצר לעצמך לידים, שזה מעורר השראה בפני עצמו. הייתי רוצה שככה תספרי לנו מה הביא אותך לזה. את בחרת בזה, זה בחר בך. אז שילוב באמת של היכולות שלי, עם הזדמנות בשוק, וקצת שיגעון יזמי. אז עבדתי, כמו שאמרתי, על הסטארט-אפ שלי במשך שנתיים, ומסיבות ככה זה נתקע, ואז חשבתי לחזור כאילו להיות שכירה, ועשיתי המון רעיונות לפרודקט מרקטינג, ואיפשהו זה פשוט כאילו, לא הצלחתי להתאים כאילו למשבצת, וראיתי כל כך הרבה טעויות שנעשו ברעיונות, מבחינה של מה הגדרת התפקיד בכלל, ומה אמורים לחפש, ומה תהליך הרעיונות צריך להיות, וכולי, שפשוט מצאתי בעיה בשוק, וכיזמת כאילו פשוט החלטתי שבוא נפתור את זה.
וגם עשיתי כל כך הרבה תרגילים, שהיה לי כבר את כל החומרים כאילו מוכנים, בנוסף לכל 10 שנים שלי כסחירה, שבניתי לי כבר את החומרים שלי, וגם כיזמת, הכל היה כבר די מגובש. אז זה התחיל כאילו מזה שהתחלתי לבנות את הערכה לפרודקט מרקטר, ופשוט על זה בניתי קורס ליודמי, וברגע שכבר היה את הקורס, כאילו, ובניתי אותו באנגלית, אז אמרתי, טוב, יאללה, אז כאילו, בוא ננגיש את זה גם כספר. ואז כי למה לא, ממש, על הדרך ככה. כן, כי אנשים אוהבים לצרוך את התכנים שלהם בכל מיני תצורות, וזה יכול באמת לספק כל מיני פרסונות בכל מיני שלבים. ואז כשזה כבר היה באנגלית, אמרתי, טוב, לא כותבים ממש הרבה על שיווק מוצר טכנולוגי בעברית, אז למה שזה לא יהיה הספר הראשון בתחום כאילו בעברית? אז גם תרגמתי אותו, ואז איכשהו עברה חצי שנה. באמת, כאילו, אני נסחפת עם הדברים כמו שאת שמה לב, ובאיזה שלב אמרתי, טוב, עכשיו הגיע הזמן לארוז את זה כחבילה, ולצאת לשוק. מדהימה. אז קודם כל אני מזהה פה גם איזושהי שגרירות של רצון טוב, כלומר יש באמת הגדרות מאוד רחבות למה זה פרודקט מרקטינג, מה זה פרודקט מרקטינג בכל חברה, B2C, B2B, שלבים של המוצר שנמצא וכו'. וגם באמת להשקיע את הדם, יזע ודמעות שלך היה, בזה שעברת שלבים שונים בחברות שונות, ושוב ושוב משימות בית, שזה בכלל פרק בפני עצמו, אם לא טרילוגיה. אז להגיע למצב שאת בעצם יוצרת איזה שהם טמפלטים לעצמך, ואז משתפת גם אחרים, שאני חושבת שזה סופר מעניין, ומי שעוד לא יצא לו, לראות את הטמפלטים שלך ולקרוא את הספר, אנחנו ממשירות ככה, נקרא לזה קנדי, הפתעה, בסוף הפרק, אז כדאי לכם להקשיב ולהישאר עד הסוף. אז פעם, סבא של חברה טובה שלי היה אומר, תמיד כדאי להתחיל מההתחלה. אז מבחינתי ההתחלה היא בעצם שיוצר איתך קשר אדון יזם, גברת יזמית, עם איזה לינקדאין, איזה וואטסאפ, ועולים לצורך העניין לשיחה ראשונית. אז בואי ננסה קצת ככה לסמלץ אותה. אני גברת יזמית, ואני גרינג, שלום, אפרת, היי, מה שלומך? שמי אוריאן, יש לי סטארט-אפ. בעולמות ה-AI, אני יודעת שכולם היום מדברים על AI, אבל שלי באמת מוצר שהולך לעשות disruption מאוד רציני לאינדסטרי הזה. יש לנו 3 לקוחות עד היום, אחד מהם מאוד גדול, ואנחנו לפני סבב גיוס. עכשיו, אני לא מבינה בשיווק, ואני יודעת שזה משהו מאוד מאוד חשוב, אבל תכלס אין לי מושג איך לעשות את זה, והיינו רוצים לקחת את השיווק קצת יותר ברצינות, אנחנו מחפשים ככה את הפונקציה הראשונית במרקטינג, לצערי אני עוד לא יכולה להביא מישהו אין-האוס, ולהתחייב לזה, אני גם לא יודעת בדיוק מה אני מחפשת, אז הייתי שמחה לדעת, אם את יכולה לעזור לי, מאיפה אפשר להתחיל, דייקתי, כאילו זה נשמע דומה. כן, נתת הרבה מאוד מידע שלרוב הם לא נותנים על ההתחלה, זאת אומרת, בתור פרודקט מרקטינג as a service, אתה תצטרך להכווין אותם, אז כאילו, ממש קודם כל, להבין מה המטרה שלהם, למה הם פנו אליך עכשיו, מה, כאילו, איך הם יראו באמת את ההצלחה שלהם, ולמה אנחנו עכשיו בכלל מנהלים את השיחה הזאת. מדהים, אז את כבר נכנסת אפילו לדגשים, למה כדאי בתור פרודקט מרקטינג as a service, בתור הפמ"ם, להבין בשיחה ראשונית, כן. בשביל לראות אם הפרויקט הזה בשבילך מעולה, אז תמשיכי. כן, אז הזמן זה הדבר הכי חשוב ליזמים, וגם שלכם, אז כדאי למקסם את זה, ולהבין בדיוק מה המטרה. שאלה מספר 1, מה המטרה? שאלה מספר 2, מה החסמים? כאילו, באיזה בעיות והאתגרים את מתמודדת כרגע? הרבה פעמים זה אתגרים כלכליים, הרבה פעמים זה אתגרים שהם עבדו עם סוכנויות קודמות, וזה לא עבד להם. אוי, כמה זה אני מכירה, וואו, היה לי באמת סטארט-אפ הקודם, הגיעו בדיוק מפרויקט ריברנד, שחיכו לו באמת חצי שנה לתוצאות שלו, והם עבדו בצמוד עם ה-CMO, עם ה-CEO, אנשי מפתח בחברה, חזרו עם באמת מ-Visuals עד לקופי מזעזע, הפרויקט הוטמע באתר, ויום אחרי זה יצאנו לדרך חדשה של ריברנד על הריברנד, כן. אז זה גם מאוד חשוב, אני חושבת שבכללי זו סוגיה שאני רוצה שנייה להתעכב עליה, כי גם מי שמקשיב לפודקאסט הזה, שמעוניין בפרודקט מרקטינג חיצוני, ולפעמים שואל את עצמו, רגע, אבל אם אני צריך ריברנד, למה לא לקחת עכשיו איזה אייג'נסי שמאוד טוב בזה? אז חשוב להדגיש שהרבה פעמים האייג'נסיז עצמם לא רואים את התמונה הרחבה, זה פשוט לא מה שהם מתעסקים בו, הם לא ילכו וישאלו לקוחות, הם לא יבדקו מתחרים, והם בכלל אין להם את הזווית הטכנולוגית ואת הידע של הפרודקט מרקטינג יש, בשביל לעשות את זה כמו שצריך.
ואני נתקלתי בכמה וכמה כבר פרויקטים ריברנד, שנעשו על ידי סוכנות חיצונית, שפשוט לא נעשים טוב, אז זה בזבוז של כסף, זה המון תסכול, ובעיקר בזבוז של זמן, כי אנחנו גם ניגע בזה תכף, אבל תמיד הם צריכים את מה שהם מבקשים ממך לאתמול, תמיד זה סופר דחוף, תמיד אין זמן, תמיד יש לחץ, ולכן הם מבזבזים גם עוד כמה חודשים ובאדג'ט על תהליך לא נכון. ואז הם מגיעים עליך כבר שהם בקרייסס. מעולה, אז תמשיכי. כן, אז קרה גם לי כמה פעמים שהגעתי באמת בנקודת שבר הזאת, שכאילו ניסו, גם לפעמים הביאו כל מיני מנהלים שלא עם הרבה ניסיון, כי ניסו לחסוך על השיווק, אז הביאו עם רקע של אדמיניסטרטיבי בכלל, וניסו להלביש על זה שיווק, וגם זה לא עבד. אז קודם כל, אני חושבת שפרודקט מרקטינג צריך להיות הפונקציה הראשונה בחברה השיווקית, כי היא שמה את כל היסודות של השיווק, היא מבינה בדיוק מה השוק, מה הוא צריך, מבינה את הלקוח, שמה את ה-value proposition שהכי חשוב לשים בפרונט, ובאיזה ערוצים כדאי לקדם אתכם. ופרודקט מרקטינג זה סרוויס, היתרון הוא באמת שזה בדרך כלל אנשים עם הרבה מאוד ניסיון עשיר, מכמה תחומים ומכמה סוגים של מוצרים. וזה למה כדאי, כי באמת בשבילכם לפנות את זה, כשאין לכם עדיין באמת חברה מגובשת עם מחלקת שיווק מסודרת, זה נגיד use case אחד. אני רוצה לקח אותך רגע חזרה לשיחת עם גברת יזמית. יש עוד דברים שהיית רוצה לשאול, למשל מתחרים לדוגמה? נכון. אז כן, אז יש כמה שאלות שאמרנו קודם כל המטרה ומה החסמים. ועכשיו אתם צריכים לקבל איזושהי תמונה, רקע, שכאילו תדמיינו באיזה אוקיינוס אתם נמצאים, אוקיי? מתחרים זה הדבר הראשון באמת שאתם צריכים לדעת על השוק, כי אז אתם באמת יודעים כאילו למי להשוות אותם, אוקיי? אחרי שאתם יודעים באמת מול מי אתם עומדים, יש לכם איזושהי מושג מה האסטרטגיה השיווקית שלכם, שיכולה להיות, אתם בודקים אותם אחר כך, אתם נותנים גם איזשהם שיעורי בית בשביל היזם, לי יש טבלת מתחרים שכאילו גיבשתי עם השנים, וגם תמצאו אותה בערכה שלי, שממש אפשר לתת ליזמים, אם אין להם, אם לא עשו איזה אקסלרטור, ואין להם משהו כזה, תלוי באיזה שלב הם, וממש כאילו להתחיל להבין מול מה אתם מתמודדים, אוקיי? וגם בנוסף לזה, כאילו, אתם צריכים להבין באיזה שלב המוצר נמצא, אוקיי? יש כאלה יזמים שיבואו ממש קלולסים לגבי כאילו מה התהליך של שיווק צריך להיות, ויש כאלה שיצאו מאקסלרטור עכשיו, וצריכים להשיג את ההשקעה, או שיש להם קצת כסף שהם השקיעו, או שיש להם אנג'ל, ממש צריך להבין כאילו מה אתם מתמודדים, מה המצב הכלכלי, מה השירות שאתם יכולים לתת לו, גם לכמה זמן, מה הרנווי שלהם, וכדי לבנות להם הצעת מחיר מאוד מגובשת, אסטרטגיה מאוד כאילו high-level, אוקיי? אתם לא עכשיו נותנים את כל השירות על ההתחלה, וגם אני מציעה לכם שבאמת תקבלו, תחלקו את זה לחלקים. מיילסטונים. כן, מיילסטונים של כאילו, סבבה, אסטרטגיה, שיווקית, זה סכום מסוים שכמה שזה יעלה, כמה זמן זה הולך לקחת וכו'. אחרי זה אנחנו רוצים לעשות את המיתוג, אם אתם רוצים סוכן או מעצב או לא יודעת מה, להתקדם. דברים כאלה. נשמע מאוד מאוד מעניין, ואנחנו תכף גם נלך טיפה יותר לשלבים היותר ראשוניים. אנחנו לצורך העניין בשיחה הראשונית עם היזמת. אז האם יש איזה שהם שיעורי בית שאת נותנת להם? כן. יש דברים שאת מבקשת, ואז לפי זה את מחליטה, למשל בשיחה השנייה, אם את מעוניינת בפרויקט או לא? אז גם אני שמה לב, כאילו חוץ מהשיעורי בית של המתחרים, ובאמת אני כבר עושה אחרי זה מסתכלת, ומבינה איפה אני נמצאת, ואני בונת את ההצעת מחיר, כמה שזה יהיה יותר משקף את מה שאנחנו הולכים באמת לעבוד ביחד, וכמה זמן אנחנו הולכים לעבוד ביחד, וכמה כהשקעה כלכלית מבחינתם, וכמה זמן, כי אנחנו רוצים להשיג את המטרה, ולפעמים יש טווח מאוד מאוד קצר לתת את האימפקט שלך, עם כל מיני יזמים, אז מה הכי חשוב, אוקיי? בתקופה הזאת מה הכי חשוב להשיג, והלקוח גם צריך כאילו להרגיש שאת רואה אותו, שאת מבינה את הצרכים שלו, כי אם אתה מסת עליו יותר מהדברים שהוא לא צריך כרגע, אז הוא גם לא יהיה שלך, המטרה היא בסופו של דבר להשיג את הלקוח. אז ברגע שיש לכם תיאום ציפיות, כמה שיותר כאילו מגובש, וגם אתם בודקים את הכימיה, חשוב. אוקיי? כן, שנראה לי שזה מוביל אותנו כבר לנושא הבא, אז כן, אז ברגע שאתם מרגישים שאתם יכולים לעבוד ביחד, זה הזמן להגיד אקשן. מצוין, נשמע מאוד מאוד טוב, אני יכולה להגיד שגם לפעמים מהניסיון שלי, נוצר מצב שאנחנו ממש מדברים ומתחילים לתכנן ביחד, ואני הרגשתי שלמשל עשיתי פעם בהתחלה קצת טעות, שבאמת את אמרת את זה גם בעצמך, שהאמסתי מדי.
שאמר, שמעתי, יש את זה, יש את זה, יש את זה, וצריך גם לקחת בחשבון שלא תמיד הפרסונה שעומדת מולכם כיזם, כמנהל מוצר, או אפילו מנהל שיווק, מבין בדיוק מה אתם עושים ומה הערך. ולכן כדאי באמת לבדוק, כמו שאת אומרת, מה המטרות שלך, מה החסמים, מה היית רוצה להשיג, מה יהיה מבחינתך פרויקט מוצלח, איזה תוצאות היית רוצה לראות, ומשם לעשות drill down לכל שאר השאלות. השאלות שלכם זה סופר חשוב, תדעו לשאול את השאלות הנכונות, אוקיי? תבואו סקרנים כאילו, ותשאלו את השאלות הנכונות, כדי שתדעו איך לבנות לכם את האסטרטגיה שלכם גם. מצוין, וגם הזכרת את זה במילה, אבל זה מאוד מאוד חשוב, גם לדעת כמה כסף לבקש, גם המצב הפיננסי של החברה, גם המטרות שלהם הלאה, גם המצב של המוצר, גם המצב הלקוחות, כל הדברים האלה גם יעזרו לכם לתת אחר כך הצעת מחיר שהיא הולמת את המצב הפיננסי, את המצב החברה, את מצב המוצר, כדי בסופו של דבר, כמו שאת אומרת, בסופו כולנו רוצים לעשות את ה-closed one הזה לצורך העניין, בהנחה ששוב הפרויקט מתאים לנו ואנחנו מעוניינים בו, ובזה ניגע עוד קצת. אז לגבי האדון יזם, גברת יזמית האלה, הייתי רוצה גם טיפה לשים צבע על הפרסונות שמגיעות אלייך ומבקשות את אותם שירותים. אני יכולה להתחיל ככה ממש על קצה המזלג, בשתי פרסונות שיצא לי יותר לעבוד איתם, פרסונות כמובן בבקטים. יש את ה-Clueless and in Love, נקרא לו, שזה לצורך העניין הפאונדרים שמאוהבים במוצר ברמת המישן שלהם, ממש חושבים שהם הולכים, כמו שאמרתי קודם, לשנות העולם. בדיוק, לעשות disruption למרקט הזה, או ממש לשנות באמת את העולם, עם איזה added value מטורף. הם לא מבינים בשיווק, למרות שלפעמים נדמה להם שכן, מה שנקרא, תהיגו אותם ואל תגלו להם מי זה מי. ועכשיו הם רוצים להיות מישהו יותר מקצועי, שיקח את זה ל-next level, והסוג השני שיצא לי לפגוש, והוא אומנם קצת יותר נדיר, אבל זה הסוג שמה שנקרא, אם זיהיתם כזה grab it, כאילו ממש מאוד נעימים לעבוד איתם מהבחינה הזאת, כי הם open-minded. הם מאוד סקרנים לשמוע את הפידבק ואת הרעיונות שלנו, שלכם להמשך. סופר אינטליגנטים. הם אינטליגנטים גם במובן שהם פורסים בפניך את כל המידע שלך, מספרים לכם כבר מה הם עשו כבר מלא טסטים מרקטיאליים, כי זה פשוט היה באיזושהי תחושת בטן שלהם, ותחושת בטן שלהם הייתה מאוד נכונה, כי הם היו open-minded גם ללקוחות וגם לשוק, וגם הסתכלו קצת על מתחרים, או אפילו על חברות שיש להם ממשק איתם, ולאו דווקא מתחרים. והם כאלה שברגע שצברתם איתם מימון, הם ייתנו לכם לרוץ על הפרויקט. השיח הוא בדרך כלל יהיה סביב מטרות, ולא סביב האמצעים, הקופי או העיצוב, שזה נשמע באמת חלום רטוב. איזה עוד יצא לך? איזה עוד פרסונות יצא לך? ונראה לי המפתח איתם, זה שהאגו שלהם נמצא במקום הנכון. אוקיי? זה לא מפריע לתהליך עבודה. אוקיי? אתם באמת יכולים לדבר על המטרות, ואיך אתם משיגים אותם ביחד, ויש איזושהי שותפות כאילו, שזה באמת המצב האידיאלי. תביא לי כאילו לקוחות כאלה, ואני אהיה המאושרת בנשים. anyway. בפמם. כן, אז כן, ויש את השלישי, שהוא זה ה-know it all, אוקיי? זה שחושב שהוא יודע את הכל, והוא רוצה שתהיו רק הביצועיסטים, סבבה? הוא חושב שהוא יקבע את הטבלת זמנים, מה הכלים, המינימום כסף, הוא רוצה הכל מעכשיו לעכשיו, וזה, כאן אתם צריכים להיות קצת יותר כאילו קשוחים, זאת אומרת, לדעת להחזיק את עצמכם ויותר סבלניים, סבבה? וכן, וזה הרבה פעמים מגיע עם חבילת אגו רצינית, אז אתם צריכים להיות כאילו גם זהירים באסטרטגיה שאתם בונים, ומה שאתם מהירים כאילו בהערות שלכם, והרבה פעמים כן, זה הרבה מאוד מהיזמים שפשוט הם השיגו הרבה מאוד מיילסטונים, כן? יכול להיות שהם השיגו הרבה מאוד כסף, או לקוחות מאוד מאוד גדולים, או שהם בעבר כבר היו יזמים, ועכשיו הם מביאים אתכם. אז תבין שיש להם, כאילו חוץ מהאגו, יש עליהם הרבה מאוד גם לחצים, אוקיי? אז כאילו לא ישר לשפוט אותם, אבל אם אתם כבר מזהים שראיתם את הטיפוס הזה בעבר, אתם עדיין, המטרה שלכם זה להשיג את הלקוח, ופשוט כאילו תנסו להיות יד ימינם, ולא לקחת את הדברים אישית. זה נשמע לי טיפ חשוב, אני חושבת שחשוב להבין שעם סוג הזה של האנשים, אם באמת כבר הזיתי אותם, קודם כל, מה שאת אומרת, יש להם קבלות, הם לא סתם מרגישים של... חלק מהם. אוקיי, אז חלקם.
תבדקו, דרך אגב, אם יש להם קבלות קיום כאלה ואין להם, זה עוד יותר אולי אפילו בעייתי. והשיח איתם לגמרי צריך להתמקד על לוחות זמנים, על מיינסטונים, על הגדרות ומטרות, ולהגיע למצב שאתה אומר, אוקיי, אני ממליץ להגיע למטרה הזו דרך 1, 2 ו-3, והנה זה הצליח לי בפרויקט ההוא, וזה מה שלמדתי מהפרויקט הזה, ושהייתי שכירה שם, עשינו ככה. כן. כלומר, כן, לתמוך את זה בקבלות שלכם. כן, תראו שאתם לא סתם כלולסים בעצמכם, אתם כאילו יודעים מה אתם עושים. אתם באים כאילו לתת להם שירות, אבל ממקום של חוסקה. מעולה, וגם הייתי מדברת על זה שזה תמיד נכון, אבל אולי איתם בפרט, לעורר את האמון שלהם, ובאמת לבוא יותר כאילו צנועים באיזשהו מקום, ולהגיע למצב שאתם רוכשים את האמון שלהם, ומשם תוכלו להמשיך. ומילת המפתח גם, אצל כל, אם אתם מדברים יזמים, במיוחד עם מנכ"לים, היזמים האלה לרוב יהיו או מרקע עסקי, אם אין להם רקע שיווקי, אז יהיה או כאילו סלס, או שהם יהיו אופרטיביים, או שהם יהיו טכנולוגיים מאוד, סבבה, או שהם יהיו אנשי המוצר, אוקיי? המילת מפתח עם כל יזם זה ROI, Return on Investment. הם חייבים לעמוד בתקציב שלהם, אוקיי? הם רוצים לראות כמה, כאילו, לקוחות בסופו של דבר הם ישיגו, מה הנפח של זה, ועכשיו שמה שאנחנו עושים באמת יניב להם את התוצאות, וירשים את המשקיעים שלהם. נקודה מאוד חשובה. אז דיברנו על יזמים וככה כמה גוונים שאנחנו נתקלנו בהם, יצא לך להתקל בפרסונות נוספות, איך את ממליצה לעבוד איתם? אז כן, אז יש לפעמים את המנהלי מוצר, לרוב יש את המנהל מוצר הראשון בחברה, או ה-VP פרודקט, שזה הבייבי שלו. אז כן, אז גם הם מאוד מאוהבים במוצר שהם בנו עכשיו, כן, ומאוד קשורים לזה, והם רוצים עכשיו שזה יצליח, אוקיי? אז פשוט לדעת לדבר גם בשפה שלהם, אוקיי? שהיא? דאטה, ועוד קצת דאטה. כן. מעולה. אני חושבת שגם מעבר לדאטה יש להם KPI, בדרך כלל יותר מוגדרים, בניגוד לשיווק שלפעמים זה ככה, איך אני מודד ברנד אווירנס וכו', פה יש ממש כמה אנשים ימצאו, כמה אנשים נטשו, כמה אנשים, אם יש איזשהו אפסל בהמשך. הם רוצים לראות שהקמפיינים יעבדו, אוקיי? הם רוצים לראות את הריטנשן, ריטנשן זה סופר חשוב למשקיעים, זה ממש כאילו בתור מישהי שניסתה להשיג השקעה, אז באמת כאילו ריטנשן זה סופר חשוב. ממש להוכיח להם, כאילו שא' עשיתם את זה בעבר, אוקיי? להראות להם כל מיני קמפיינים מוצלחים שעשיתם וכמה לקוחות הגיעו מהערוץ הזה או מהערוץ הזה, איך אתם חושבים שזה יתאימו למוצר שלהם, תביאו להם מוצר דומה שעבדתם עליו, תשימו להם בטבלאות, תראו להם את הגרפים, כאילו באמת... דאטה. כן, תרימו להם, כן, איפה שהם אוהבים, כל הזה יגרה להם כל המספרים, וזה הם יהיו ב-I, אוקיי? אבל חשוב, אתם האסטרטגיים של השיווק, אתם לא באים לעשות להם growth למוצר, אתם צריכים לבנות להם את האסטרטגיה השיווקית, והפוקוס שלכם הוא על הלקוח, אוקיי? אז אתם צריכים להסביר להם שאתם הולכים לעבוד ביחד, ואתם הולכים לשתף אותם, ואתם הולכים להביא להם את התוצאות, או לעשות את המקסימום כדי להביא להם את התוצאות שהם רוצים, אבל הם צריכים לשחרר אתכם, לעשות את האסטרטגיה השיווקית כמו שאתם יודעים, ואתם יודעים, ובשיווק זה לא רק דאטה ועוד דאטה. צריך אמפתיה ללקוחות, צריך באמת להבין את הפסיכולוגיה שלהם, צריך לעשות מחקר שוק טוב, צריך לבדוק את המתחרים, אחרי זה באמת צריך לעשות את כל הקמפיינים האלה, צריך הרבה מאוד יצירתיות, יש דברים שהם הרבה יותר כאילו פלואידים מאשר מספרים, ואז בסוף מגיעים אנליטות, ואז אפשר באמת לדבר איתם עד מחר כאילו על כל המספרים שלהם. מעולה, נשמע גם אידיאלי. כן. לפעמים, ואני יודעת שזה מקרה קצה יחסית, אבל לפעמים מי שמבקש את שירותי הייעוץ של פרויקט מרקטינג, יהיה גם מנהל שיווק. ומנהלי שיווק, אני חושבת שהם פרסונות כשלעצמם מעט שונות, ואולי כאלה שכסחירים יוצא לנו בעיקר לעבוד איתם, אז מעניין אותי גם הזווית שלך, כדווקא מייעצת חיצונית שיושבת או התבקשה לעבוד מאוד בצמוד עם מנהל מוצר. מה החוויה שלך? עם מנהל שיווק, סליחה. כן, אז האמת שפה כאילו גם כדאי לשמוע את הזווית שלך בתור מישהי שכאילו הייתה כבר CMO. אני חושבת שצריך כאילו מאוד להיות רגישים פה. אתם צריכים לזכור שיש מקומות שהביאו אתכם להיות יד ימין של המנכ"ל או המנהל מוצר וכולי, אבל כאן כבר יש יד ימין. אתם צריכים להיות כאילו אנשים שמורידים מהם את הסטרס הזה בתחום של הפרודקט מרקטינג. אם הביאו אתכם, כנראה שהמנהל שיווק ה-CMO הוא לא מהרקע של הפרודקט מרקטינג. מסכימה.
כן, יכול להיות שהוא מרקע של growth, אוקיי? בעיקר ב-B2C מביאים הרבה את האלה שהגיעו מכיוון של growth, או שיש להם רקע ביזדבי ושמו אותם פתאום CMO, גם את זה ראיתי, ואתם צריכים ממש כאילו לעשות את ה-value proposition ואת המחקר שוק, וממש להיות הביצועיסטים של כל התחום הזה, ולתת להם את האסטרטגיות, אבל לזכור שהם הקובעים הסופיים בעניין הזה, הם יקבלו את הקרדיט, אתם לא עוקפים אותם למנכ"ל, זה החלטות שלהם, וגם אם עושים טעויות, תשחררו, אוקיי? אתם באמת, זה לא התפקיד שלכם פה לבוא ולהגיד להם איך דברים צריכים כאילו להיות. אתם מציעים להם את ההצעות, הם ייקחו את זה, יש להם את הרקע שלהם, אבל בסופו של דבר האחריות היא ממש נופלת עליהם. כלומר, אתה יכול להציע, ולהציע תוכניות באמת מאוד סדורות, אבל בסוף הם המטמיעים. כן, הם גם צריכים לשבת עם המנכ"ל ולהסביר לו למה זה שווה את הכסף שעכשיו הולכים להוציא על זה. כן. אני חושבת שככה, לסיכום הייתי אומרת שבסופו של דבר שפוגשים, אם זה יזמים, פאונדרים, או זה C-Level, שהם בדרך כלל אלה שיבקשו את השירותים שלכם בתחילת הדרך של החברה, יש להם רקעים שונים. דיברנו על רקע טכנולוגי, ודיברנו על רקע מרקטיאלי, או ביזדבי ומחירות, וכמובן הפרודקט. בסופו של דבר, לכל מה שנקרא רקע ותת פרסונה, יש את הדרך הטובה ביותר לעבוד איתה. בדיוק כמו שאנחנו פרודקט מרקטינג מקצועיים, ואנחנו משווקים את המוצר הטכנולוגי שלנו, אנחנו בודקים את הפרסונות, ומה הפיין פוינטס שלהם, ומה הדרך הטובה ביותר לדבר איתם, באיזה שפה ומילים אפילו ממש הם משתמשים, ומה יגרום להם בסוף לרכוש את המוצר, ככה בדיוק אותו דבר, שאנחנו באים לייעץ, אנחנו צריכים להכיר את הפרסונות, את הסטייק הולדרים בתוך החברה, גם דרך אגב כסחירים, ולדעת לפתח תקשורת טובה מאוד, וגם דיברנו הרבה על לייצר את האמון, שאני חושבת שקל להגיד. קשה לעשות. בדיוק, ולכן כן ניסינו ככה לגעת גם בכלים יותר פרקטיים. כן. אבל בגדול, תנסו להבין את מי פגשתם, מבין הפרסונות שתיארנו פה, ולמי מתאים לכם לתת שירות, ובאיזה אופן, ואיך בעצם לייצר את אותו רמת שירות גבוהה, דרך תקשורת אמון, וכמובן מקצועיות. אני כן רוצה להדגיש עוד משהו קטן שאמרת, שאני חושבת שהוא נורא נורא חשוב. לא כל אחד מהפרסונות האלה יודע מה זה פרודקט מרקטינג. נכון. דיברנו על זה טיפה בהתחלה, וכן, באופן כללי, בוא נגיד שפרודקט מרקטינג זה קצת אניגמה, זה היום buzzword, זה לא עשיתי את המדריך. וכולם בדיוק, וכולם רוצים את זה, לא יודעים בדיוק מה זה, ואיך לשלב את זה, ואיזה סוג גם לבחור, יש הרבה סוגים עם הרבה התמחויות בתוך הפרודקט מרקטינג, ולכן חשוב גם, אם זה בתוך התיאום ציפיות, או ככה כחוט שני שעובר, שאתה מציג את עצמך, לעמוד על האיכויות שלך, ובאמת ההתמחויות שלך, כן. וגם להגיע למצב שאתה יודע להנגיש לו במילים את השירות שלך, כן. דרך שימוש בשפה שלהם, כדי לייצר באמת איזשהו גם רוגע, ולדעת שאתה הבן אדם הנכון בשבילם, וניגע בזה קצת בהמשך, על איזה פרויקטים כדאי לבחור למי, וזה גם טוב לדבר גם בהקשר של פרויקט מרקטינג סחירים, ולאו דווקא מייעצים, זה בעצם מה ההבדל בין להיות פרויקט מרקטינג סחיר לבין להיות יועץ. אני חושבת שאת יכולה לקשר את זה דרך העניין של לבסס אמון, אז שאתה סחיר, אתה נמצא כל יום בחברה, נכון? ויש לכם מערכת יחסים מאוד מאוד קרובה, עם המנכ"ל או עם המנהל מוצר, מנהל שיווק, אבל כשאתה פרודקט מרקטינג as a service, אתה יועץ חיצוני, שזה גם מיינדסט שונה, וגם כאילו אתה צריך להרגיל אותם, אוקיי? שזה כאילו מה הולכת להיות כאילו האופי של העבודה שלכם, אוקיי? אז זה גם להזכיר שאתם יועצים חיצוניים, לדעת שאתם כאילו יכולים להיות לתקופה מאוד קצרה או ארוכה, אבל גם להסכים על איזה שהם תנאים שבהם אתם הולכים לעבוד כאילו ביחד, האם אתם הולכים להגיע כמה פעמים למשרד, או שאתם הולכים לעשות הכל מבחוץ, האם אתם רק הולכים לנהל שיחות ולהיות כאילו האלה שנותנים, עושים להם סדר בראש של האסטרטגיה, ופשוט מכינים להם את הטבלאות שהם צריכים, או אתם ממש הולכים לבצע את זה, כאילו אין זון, אתם הולכים לבחור את הפרילנסרים, בשביל כל מיני וידאוים, או בשביל האתר וכו'. לחשוב באמת, כאילו, מה השכר שאתם רוצים לקבל לכל פרויקט, מתי אתם הולכים לקבל את התשלום על כל דבר, על כל זה, מראש. וכן, וממש כאילו, לתאם ציפיות, ולהסביר מה זה בעצם פרודקט מרקטינג as a service, ושאתם לא שכירים שפשוט מקבלים פחות כסף, כאילו כפרילנסרים. גם שאתם תרוויחו מזה בעצם, כי אתם יש לכם את היכולת לבחור איזה לקוחות שאתם רוצים, לקחת כמה לקוחות שאתם רוצים, בגבול ההיגיון, כדי שתיתנו את השירות המקסימלי, לכל לקוח שאתם בוחרים בו. וכן, ואין לכם באמת רף,
אין איזשהו גג של השכר שאתם יכולים לקבל בתור יועצים. אז choose wisely. אז אם נשארתם עד עכשיו, ואתם בעצם שמעתם את כל התהליכים ואת הפרסונות, ומה צריך ומה כדאי וכו' וכו', ואתם שואלים את עצמכם, רגע, איך אני בכלל אדע באמת שזה מתאים, לי נשמע קוסם, אני ככה בוחר לעצמי את הלקוחות, אני מחליט גם, אני אדון לזמן של עצמי, אני יודע מתי אני רוצה לעבוד, אני יכול גם לעבוד לא מהארץ, נכון? אני יכול לעבוד מקופנגן, שזה החלום של כולנו, אני יכול לשתות קוקוסים ולעשות תוך כדי את העבודה שלי על הלפטופ, סך הכל נשמע די חלום. פן, כן. ממש. אז מהבחינה הזאת, מבחינתך, אם ככה מישהו מקשיב בתחילת הדרך ורוצה לדעת האם זה מתאים לו, אז מעבר לכל הדברים הזוהרים שתיארנו כרגע, האם יש גם דברים שכדאי שנייה באמת לדבר קצת יותר בו, לעומק וברצינות, כן. האם זה מתאים לי, כן או לא? אז זהו, אז זה לא יתאים לכולם, ולכל אחד יש את הסיבות שלו, למה הוא בוחר בזה, אוקיי? אני פשוט, יש לי גם את האופי הזמי שלי, ועשיתי באמת כל כך הרבה בשיווק, שזה יאפשר לי כאילו מצד אחד גם את החופש שלי, כאילו את הבחירה לבחור את הלקוחות שאני רוצה לעבוד איתם, וגם כאילו זה לא יגביל אותי, בצורה שנגיד שכיר צריך לבוא לאותו מקום כל יום, באמת להיות שכיר, וכאן יש לך יותר כאילו את האופציה להיות היועצת, הסמכות הזאת מבחוץ, ואורח לרגע רואה כל פגע, משהו כזה. וכאן לקבוע יותר את התנאים שלך, עם זאת, אתם צריכים לשווק את עצמכם, אתם צריכים סבלנות, אתם צריכים לדעת שזה כאילו יכול להיגמר בכל שלב, אתם לא יכולים להיקשר לפרויקטים שלכם יותר מדי, זה לא שלכם באמת, אוקיי? יש הרבה מאוד דברים שלא כל אחד מסוגל, איך את מרגישה עם זה? אני חושבת שתיארת דברים מאוד מאוד נכונים, יש מצד אחד הרבה חופש ועצמאות, אם זה בחירת הפרויקטים, ניהול הזמן כמו שאמרנו, ויש גם דברים שהם צריכים להבין שאתה עובד הרבה יותר קשה, למשל בלשווק את עצמך, יש אנשים שבא להם מאוד בקלות המיתוג העצמי שלהם, או לייצר כזה נטוורקינג. גם נטוורקינג וגם הרבה תוכן בלינקדאין, וכזה כל יומיים שלושה לרשום את זה משהו שעשית, או לעשות רישר למשהו ולתת את השפיל שלך סביב זה, יש אנשים שמאוד מאוד בא להם בקלות, יש אנשים שפחות, אז צריך לחשוב על זה, איך בעצם אתה יוצר את אותו פאנל של הברנד אווירנס של עצמך, יש כאלה שזה מבחיל אותם, ויש דברים שאנשים שחוגגים על זה, אז שנייה להיות כנים עם עצמכם ולהבין באיזה צד אתם. העניין של משמעת עצמית, זה דבר מאוד מאוד חזק מבחינתי של ניהול משימות. ואם אתם יכולים להיות הסמכות הזאת באמת, שיקשיבו לכם, כאילו להיות הסמכות, שאתם שכירים לפעמים, סורי, אבל הרבה פעמים אתה יכול להיות ראש קטן, אוקיי? פה אין מקום לזה. אתם צריכים כל פעם to deliver, בכל פגישה שאתם פוגשים את הלקוח, אתם צריכים להראות לו שהיה ערך שעבדתם עליו לפני, אוקיי? וגם אתם ממש צריכים את ההמלצה שלו. המלצות זה באמת דרך השיווק כאילו הכי עתיקה, הכי מוצלחת. כן, בהרבה סמכים עליה, ותזכרו שכאילו הלקוח הזה יכול להביא את הלקוח הבא. כן, אז אני שומעת פה ממך עניין גם הרבה של חשיבה יזמית, את קוראת לזה ראש גדול, אבל העניין שכל הזמן אתה אוהב לדהור קדימה, לספק עוד אינפורמציה, לתת אימפקט, ואני כן רוצה, דיברנו קודם על השיחה הראשונה עם אדון וגברת יזמית, על השיעורי בית שאנחנו נותנים להם, ואז לקחתי את הפרויקט, לקחת את הפרויקט, נשמע לי טוב, יש גם כימיה טובה, גם זה מתאים לתחום מומחיות שלי, גם אני יכולה לבקש את הכסף שרציתי, ואנחנו ככה ממשיכות בתוך... אפי, כן, ג'וי. לגמרי. ואנחנו ככה ממשיכות בפרויקט, בפאנל, אני אקרא לזה לצורך העניין של הפרויקט מרקטינג as a service. איך את ממליצה to shine? כלומר, אם מדברת, אני יזמית אימפקט, ואת גם אמרת עכשיו לפני כמה משפטים, אתם צריכים בכל פגישה להראות אימפקט, ובכל פגישה להוכיח שאתם הייתם הבן אדם הנכון to hire. אני יכולה להתחיל ולשתף מהניסיון שלי, שקודם כל, אם אנחנו בפריבילגיה של בחירת הפרויקט, אז תבחרו כרגע כאלה שנותנים לך את התנאים להצליח, כלומר, כאלה שתוך כדי השיחה והבעיות והחסמים שהם מציגים, כבר יש לך את הרעיונות, יש לך כבר את ושהם יאפשרו לכם. מעולה, ויש לך כבר את הרפרנסים לדברים שכבר עשית, שתוכל גם א' לשפר את מה שעשית, כי כבר עבר זמן, הטכנולוגיה השתנתה, השוק השתנה וכו', אבל גם להראות להם שעשית משהו דומה, ולבדוק אם הם מתחברים לזה. וכמובן, השלב שבו החברה נמצאת, שכבר דיברנו על זה, גם העניין של תיאום ציפיות, כמו שאמרנו, מהבחינה הזאת של אם תגדירו מראש את ה-KPI להצלחה, אז יהיה לכם הרבה יותר קל גם to shine אחר כך, זה מין עבודת הכנה שהיא נשמעת סזיפית ואולי קצת לא מעניינת, בהרבה מובנים, השיעורי בית, ואז נבדוק. אבל קשה באימונים, קל בקרב. בדיוק, אם הכנתם תשתית טובה,
של אם זה KPI, ואם זה תיאום ציפיות, ואפילו נתתם קצת רמזים למה שאתם מתכוונים לעשות, כמו שאמרת בהצעת מחיר, והסכמתם על הכל, הריצה אחר כך מאוד תאפשר לכם to shine. אז אל תזלזלו בשלבים המקדימים, בפורפליי. וזה לא עבודה בחינם, תחשבו על זה, כמו שאתם נותנים תוכן כאילו קצת, ואנשים רוצים אחרי זה, הם סומכים עליכם יותר. אז תדעו שזה ישתלם לכם ברוב המקרים. אוקיי? אני עכשיו עשיתי את זה עם לקוח, ובסופו של דבר הוא בחר בי, כי הוא יכל לדמיין את זה בראש שלו. מעולה, נכון, זה מצוין, וגם אם אתם מרגישים שזה בחינם, תתמחרו קצת אחרת אחר כך, אבל כן להגיע למצב שאתם שמים את כל היסודות במקום, בשביל שתרוצו אחר כך גם מהר, וגם שוב בהצלחה, שזה מה שכולנו רוצים לעשות. אז לפני שנעבור לעשה ואל תעשה, מאוד חשוב בעולם של פרודקט מרקטינג, שוב כיועץ וכשכיר, אני חושבת שמי שמאזין לנו עכשיו, וכשלעצמו נשמע לו כמו הרפתקה, שהוא היה רוצה לקחת ולנסות אותה, איך הוא בעצם מתחיל? מאיפה הוא משיג לקוחות? כן, אז אמרנו להתחיל בהתחלה, וההתחלות הן הכי קשות. אז כן, אז זה אף פעם, הצלחה היא לא דבר שבאמת משום מקום מגיע, האנשים אתם רואים את כל הלייקים האלה אחרי זה בלינקדאין, או באמת יש להם הרבה לקוחות ואיזשהו מיתוג אישי, זה אחרי הרבה מאוד עבודה שמכמה ערוצים, ואתם יודעים מה זה שיווק. אז אצלי לפחות, כאילו, אני כותבת כבר הרבה מאוד זמן באתר לסטארט-אפ, וכתבתי גם על למה פרודקט מרקטינג צריך להיות התפקיד השיווקי הראשון בחברת סטארט-אפ, בסטארט-אפ פור סטארט-אפ, ועכשיו באמת המוצרים שהכנתי במשך חצי שנה, שזה כאילו הקורס והספר הערכה של הפרודקט מרקטינג, וחוץ מזה יש עוד כמה דרכים שאנחנו צריכים לעשות, שקשה קצת לאינטרוברטים לעשות, שצריך לדבר עם אנשים, ולעשות נטוורקינג, ואת זה אולי יכולה גם לתת לנו את הצד שלך בעניין הזה. אני חושבת שקודם כל מה שתיארת להתחלת פאנל של יצירת מוצרים וברנד אישי זה דבר חשוב, שגם לאינטרוברטים יכול להיות בזה הרבה ערך, דווקא שהם יושבים בבית וחושבים עם עצמם, איזה דברים רוצים לכתוב ומה מעניין אותם, ודווקא מתוך איזשהו ניסיון מאוד עשיר ומקצועי, הם יכולים לייצר תוכן סופר רלוונטי. אבל אי אפשר להסתתר כל הזמן. זה למה נגיד אני פה. נכון, למשל התראיין בפודקאסטים. כן, זה אחלה דרך ליצור לידים חדשים. מה שלי עבד זה ליצור קשר דווקא עם ה-VCs, חלקם גם חברים, גילוי נאות, אז הם מכירים את העבודה שלי, אבל גם הם ביקשו ממני, טוב, תספרי קצת על עצמך, ותני לי פסקה, ותספרי למה את חושבת שאת מתאימה, ותכווני אותנו לפרויקט שעשית, וגם פה הייתה עבודה, זה לא רק ככה פינג לאיזה חבר, תחבר אותי, כן. ואז כמובן מתחיל גם העבודה מול הלקוחות עצמם, ולראות איך אתה מגיע למצב שאפילו חברה שגייסה, ואתה רואה שהיא גייסה, אז לפנות אליהם ישירות, או דרך חבר שמכיר חבר, כלומר זה לעבוד קצת כמו בהיירינג בחברה חדשה, שאתה רוצה למצוא מישהו בתוך החברה שמכיר, אז נכון. באופן דומה, ואת אמרת לי גם עניינים של חלד, אם מישהו יוצא לחלד, נכון. זה משרות טמפוררי, שאף אחד לא בהכרח חושב עליהם, שלאייש אותם בסרוויס, הנה יצא לך פרודקט מרקטינג, אפילו head of marketing. המילואים למשל שעכשיו היה במלחמה, יכול, באמת פרודקט מרקטינג זה סרוויס יכול למלא את החלל הזה, וממש אפשר לבוא עם ארכז כלים שלהם, יש להם את כל הניסיון העשיר, ממש למצוא את האחד שמתאים לכם, ופשוט כאילו לתת להם לעשות את הפוש הזה בכמה חודשים. אני יודעת שכשאני פעם החלפתי לחלד, אז הם היו כאילו בהלם כזה, אפרת הגיעה בסערה ושינתה לנו את כל האסטרטגיה. כי באמת כי אתם מביאים בן אדם עם הרבה מאוד ניסיון לתקופה קצרה, וזה שווה לכם אחר כך, כי באמת בתקופה מאוד קצרה הם יכולים לתת לכם הרבה מאוד אימפקט לחברה. אז חלד, לא תמיד צריך לקחת את הצעיר, הג'וניורים וכאלה, פרודקט מרקטינג וסרוויס יעשו עבודה מעולה. אוקיי, אז מהניסיון העשיר שלך, ככה טיפ אחרון של עשה ואל תעשה למי שמאזין לנו. כן. מה את ממליצה לעשות? כן, אז תהיו open-minded, תבואו curious, תאפשרו, אוקיי? תבינו שכאילו הם יעשו טעויות, הם לפעמים לא יקבלו את כל ההמלצות שלכם, ולפעמים דווקא אולי הם כן יצטקו. אז באמת כאילו להיות סבלניים, ולבוא כ-PMM enablers, אתם פה באמת צריכים לשרת את החלומות שלהם, ולהבין שיש להם הרבה מאוד לחצים עליהם, ולתת להם את השירות הכי טוב שאתם יכולים. מעולה, ועוד דבר שאני הייתי ממליצה זה להגיע למצב שאתם נותנים בעצם את השלב הראשון של הייעוץ שלכם בחינם, במרכאות,
מראים להם קצת יותר, נותנים להם הצצה לתוך התוכנית, ברמת, כמו שאמרנו, high level, לבדוק שוב את הכימיה, את ההסכמה המקצועית, שזה האתגרים. מה היית ממליצה בשום פנים ואופן לא לעשות? כן, just don't. כן, אז לא להיכנס ראש בראש, לא להעביר ביקורת, אוקיי? אתם לא יודעים מול איזה אגו שברירי כזה או אחר אתם עומדים, זה יכול לפצוץ לכם את כל העסקה. תזכרו שיש מטרה, המטרה היא להשיג את הלקוח, אוקיי? לא להיות צודקים, להיות חכמים. ממש להבין שאתם פה מבחוץ, האחריות בסופו של דבר להשיג את ההשקעה הבאה או את הלקוח הבא, היא לא שלכם, אתם לא אלה שיהיו חתומים על זה בסוף, אתם לפעמים תהיו בצללים, אז כן, תשמרו על צניעות ואל תהיו יותר מדי ביקורתיים, אני יכולה להגיד שאני פעם אחת פספסתי ככה לקוח, לא בקטע של רע, אני חשבתי שאני פשוט אומרת לו את האמת. שאת עושה איתו חסד. כן, אז זה לא את כולם יקבלו את זה ככה. מה שאני הייתי ממליצה ככה, הוראות שנכתבו בדם, לא לקחת כל פרויקט, אם זה לא התחום המומחיות שלכם, למשל, אתם מאוד אנשי פרפורמנס מרקטינג, או B2C, והפרויקט הוא B2C, ואתם בעיקר B2B, ולהפך, אם המוצר לא מדבר עליכם, אם אין כימיה טובה עם הסטייק הולדרים, ובעיקר אם לא ברור לכם על מה תמדדו, ומה בעצם רוצים מכם, גם אחרי כמה שיחות ראשונות. כן. אז מה שהייתי רוצה ככה לסיים איתו, אמרנו שנשאיר איזה ממתק והפתעה לסוף, כן. אז הייתי רוצה שתדברי ככה יחסית בקצרה, כי לצערי גם לא נשאר הרבה זמן, אבל כן להגיע למצב שאנחנו מקבלים קצת יותר הצצה, אל המדריך הקומפקטי לשיווק מוצר טכנולוגי שיצרת, כן. ואני כבר אגיד שה5 הראשונים שעשו קומנט לפוסט שלי בלינקדאין, אוריאן אבינר, ויכתבו שהם מעוניינים במדריך הקומפקטי לשיווק מוצר דיגיטלי של... מוצר טכנולוגי, כן. מוצר טכנולוגי, סליחה, כתב ספר, השקעת בשם, ואוריאן ככה מדברת מהר עליו, לא יפה, ומתייגים את אפרת שלם, אז תעניקי להם את עותק מהספר בחינם, בעברית, אבל הייתי רוצה שככה תתני לנו, תספרי קצת על אותו מדריך, ובכללי איפה אפשר למצוא אותך, לראות אותך, ולקבל ממך עוד. וכו. אז כן, אז המדריך הקומפקטי לשיווק מוצר טכנולוגי, זה החבילה האידיאלית לפרודקט מרקטרס, למנהיגים עסקיים וליזמים. זה כולל ספר, שדיברנו עליו גם באנגלית וגם בעברית. יש גם דיגיטלי וגם פיזי, אתם יכולים למצוא אותו באמזון ובקובו. אנחנו גם נוסיף לינקים לפרק הספציפי הזה, כדי שיהיה לכם ככה מעבר מהיר. אחלה, כן, אתם יכולים גם לגשת לאתר שלי, esmspice.com, ולראות את זה. ויש את הקורס הדיגיטלי ביודמי באנגלית, ואת הערכה שדיברנו עליה, שזה הערכה של הפרודקט מרקטינג, שיכולה לקצר לכם באמת שעות של עבודה, טבלאות, שיטס, באמת מצגות. חלומו של כל פרויקט מרקטינג. כן, דברים שאנחנו ממש כאילו, הכל באמת מאוד מעוצב, אתם יכולים להחליף את הכל מאוד custom made, אתם יכולים ממש לשנות את הכל, וכן, תמצאו את זה אצלי. אני חושבת שזה מדהים מה שעשית, ואני ממליצה מאוד לכל מי שמקשיב לעבור לחומרים האלה, שוב, בין אם אתם יועצים, פרויקט מרקטינג מתחילים או מנוסים, תמיד יש עוד מה ללמוד, ובאמת אפרת מאוד השקיעה בדברים האלה. כל היסודות זה שם, מפשט תהליכי עבודה וכו'. מדהים. אז תודה רבה לך שהגעת אלינו והתארחת ותרמת מהניסיון שלך להאיר את עיני האחרים, ואני שוב חוזרת שה5 הראשונים שירשמו כתגובה לפוסט בלינקדאין שלי, אוריאן אבינר, שמעוניינים לקבל קופון למדריך הקומפקטי לשיווק מוצר טכנולוגי, ותייגו את אפרת שלם, יקבלו אותו אליהם, את העותק בעברית. ולכל מי שעדיין לא חבר בפממיה, למה אתם מחכים? קהילת הפרודקט מרקטינג הישראלית בפייסבוק, תחפשו אותנו תחת הפממיה, דברים שבין אדם למוצרו, וזו גם הזדמנות מצוינת להודות לשותפים שלי לדרך, לטופז איתן ויונתן מימון, וגם ליאיר רונן שהצטרף אלינו כאן. אז תודה לכולכם ונתראה בפרק הבא. ביי!